פעם אחת התארחתי אצלו בשבת. זה סיפור שהיה לפני, לפני תשנ"ד. בתשנ"ד הוא עבר לגור בהר נוף. אני מדבר על לפני כן שהוא היה גר ברחוב ז'בוטינסקי. והייתי אצלו בשבת. אחרי האוכל יצאתי עם אשתי לטייל. והיה לנו תינוק עם עגלה. ואשתי גם הייתה בהיריון. אז היינו הולכים שם, רחוב ז'בוטינסקי זה ירידה. אחר כך זה ירידה לצורך עלייה. אחר כך כדי לחזור לבית צריך לעלות. עכשיו אני הייתי אז מחמיר, לא הייתי מטלטל בעירוב. מאז הבר מצווה שלי תמיד החמרתי בזה לא לטלטל גם במקום שיש עירוב. לא סומך על העירוב. והנה היינו הולכים לטייל, ואשתי לא החמירה בזה, אז היא הייתה לוקחת את העגלה, ואז אחר כך היינו חוזרים, והיא בהיריון, והיא צריכה, והיא זוחבת את ה, דוחפת את העגלה. ואז פתאום, מה קרה? אבא שלי ואימא שלי החליטו שגם הם ימצאים קצת לטייל. זה היה דבר לא מצוי אצל אבא שלי, שהוא יצא בשבת לטייל, אבל הוא יצא. הוא יצא, ואז הם מתחילים לרדת, והם רואים אותנו עולים. והם רואים שאשתי דוחפת את העגלה. אז אבא שלי אומר לי, תשמע, אתה רוצה להיות חסיד, אתה רוצה להחמיר, זה יפה מאוד. אבל איפה הבן אדם לחברו? אתה מחמיר ואתה נותן לה לסחוב את העגלה? או שלא תיקחו את התינוק, או שתסחב את זה אתה. מה אתה נותן לאישה בהיריון ככה לדחוף את העגלה בעלייה? בין אדם לחברו זה גם דבר חשוב פה לשים לב, אתה רוצה להחמיר, מה אתה רוצה, מה, מה, מה קורה עם השני.